התכנסנו כאן מכל קצות הארץ. חלקנו לא מכירים אחד את השני מדורות שונים, אבל כולנו יש צמד מילים שהוא מרטיט את הלבבות שלנו. מרכז הרב, צמד המילים האלו מחזיר אותנו לימי אלומינו, מחזיר אותנו לימים של תום נעורים, של שלמות, מחזיר אותנו לשנים של אידיאליזם צרוף, מחזיר אותנו ללילות של עמל תורה, מחזיר אותנו לחיבור ולקישור, למסירת התורה, למוסרי התורה, דרך הדורות. התמונות שפה, שאתם רואים, כולנו מחוברים אליהם. המכנה המשותף של כולנו הוא השם הזה, מרכז הרב. מהי מרכז הרב בשבילנו היושבים כאן? לעניות דעתי, זהו הרגע שאליהו מניף את האדרת ומנופף אותה עלינו, ונהפכת והיית לאיש אחר. להבדיל, בעולם השיווק תמיד הם אומרים, תאמר מה היה העולם חסר ללא המוצר שלך. וכשאני אומר לעצמי, מה העולם היה חסר ללא מרכז הרב? כמעט אני אומר לעצמי, לא היה עולם. מה הייתה תורת הרב ללא מרכז הרב? מה הייתה ארץ ישראל ללא תורת הרב? לא גוש אמונים, לא התיישבות, יהודה ושומרון, הגולן. מה הייתה מדינת ישראל ללא מרכז הרב, ללא מכון התורה והארץ ומכון פועה ומכונים אחרים ומכון מאיר? מה היה, האם היה מושג של לימוד אמונה בעולם התורה? אפילו לימוד התנ"ך התחיל, לימוד התנ"ך הישיבתי התחיל ממרכז הרב. עיקר העיקרים, אלמלא מרכז הרב, איך הייתה נראית התורה בארץ ישראל? נדמה לי שמרכז הרב זה המהדורה בתרא של ישיבת רבי עקיבא, כמו שהגמרא אומרת, שמתו 24 תלמידיו של רבי, 24,000 תלמידיו של רבי עקיבא, היה עולם שמם עד שבא רבי עקיבא ולימד 5 תלמידים, והם העמידו תורה. ישיבות גבוהות, וישיבות הסדר, ומכינות, וישיבות תיכוניות, וישיבות קטנות, ותלמודי תורה, ומכונים, ומכוני לימוד, ומכוני מחקר, ורבנויות ערים, ודיינות, עולם הדיינות, איך היה נראה? כל זה, מרכז הרב. בקש, אזכיר שם אחד, ובזה לסיים את דבריי. השנה נזדמנתי לדבר עם ראש הישיבה, עם הרב יעקב שפירא, למחרת שמחת תורה. אמרתי לו, שמעתי שהיה שמחת תורה מרומם במיוחד במרכז הרב. אמרו לי ששרו נשמת זמן כל כך ארוך בכזאת דבקות. אמר לי הרב שפירא, נשמת, נשמת, נשמה אחת הייתה חסרה לי. חשבתי, הבנתי, שהוא מדבר על הרבנית עליה השלום, אשת חבר כחבר, שאנחנו בתוך שנת האבל. אז הוא אמר לי, אלישע היה חסר.
הרב אלישע וישליצקי, זכר צדיק לברכה, שמי כפות רגליו ועד קודקודו, כולו היה מרכז הרב. חיבר דורות של תלמידי מרכז הרב, וחיבר בכלל חיבורים. ואני אומר לעצמי, אני שומע מה היה אומר הרב וישליצקי אם היה יושב פה, ואולי היה עומד פה, והיה זועק, כמו שהוא ידע לזעוק. פשוט, דרך ארץ, הכרת הטוב, לא צריך לדבר הרבה. ברור, כולנו מגויסים. מה השאלה? כך אני חושב. אני מבקש להגיד בתחילת הערב את סדר הערב הזה, שהוא מאוד מדויק, ולפי הזמנים, אנחנו תכף נשמע את דבריו של ראש הישיבה, לאחר מכן ידבר אחד מצעירי הרמים בישיבה, ולאחר מכן יהיה סרטון קצר, ועוד דובר אחד, מי שפה מניע פה את הערב הזה, מוטי קרחילי, ולאחר מכן אנחנו כולנו נתגייס לצורך העניין הזה שלשמו נתכנסנו. אני רוצה להזמין את מרן ראש הישיבה, שבשנים האחרונות הישיבה גדושה, צפופה, כל התורה נשמע בה באופן מדהים, בעמל עצום, ביצירתיות, בהתפתחות,